כמו ההתמחות שלי היא Close-Up Magic, ובמיוחד בתוך Close-Up Magic אני משתמש בחפצים יחסית פשוטים כמו קלפים, מטבעות, מטפחות, מסתפק גם בקלפים. האמת, לא צריך אפילו את כל הקלפים, אנחנו נעשה משהו עוד יותר מינימליסטי, מספיק 3 או 4 קלפים. רציתי לספר לכם פשוט סיפור על משהו שקרה לי בעת הביקור שלי דרך בירת הקוסמים בלוס אנג'לס. יש שם מקום שנקרא The Magic Castle, הוא נמצא בצפון הוליווד, אני ממליץ לכל אחד לבקר בו. ואם יש לכם חבר קוסם, או לחילופין הרבה כסף ואתם עושים תחרות שנתית, כמו שאגב הרבה שחקנים בהוליווד יש להם, אתם יכולים לבוא לאכול שם ארוחת ערב מצוינת, ונשאר לראות כל הלילה קוסמים. על ידי שאתם מסתובבים בין החדרים השונים, בכל חדר יהיה קסם. יש גם קוסמים שמופיעים באמפיתיאטרון בערך בגודל הזה, ויש כאלה שמופיעים באולם גדול, שזה נקרא large scale illusion. אנחנו שייכים לקטגוריה של החדרים הקטנים כרגע. וכשביקרתי שם, דיברתי עם הקוסם הידוע ביותר שם, נקרא פרופסור, ואמרתי לו שראיתי בדרך, בפינה של הרחוב, מישהו שהראה תעלול מאוד ידוע. הוא הראה לצופים סביבו שני ג'וקרים ומלכה אדומה, ערבב את הקלפים על שולחן קטן ושאל אותם איפה המלכה אדומה, ומי שחשב שהוא יודע צריך לשים $5. משום מה הם תמיד הפסידו. אחרי שהוא אסף איזה $100 הוא נעלם לפני שהגיע המשטרה. קוראים לזה The Three Card Monty. אז הפרופסור אמר לי, כן, אנחנו מכירים את זה, והאמת, בטירת הקוסמים יש לנו וריאציה קצת שונה. אם אתה רוצה, אני יכול לראות, אמרתי, בסדר. אז אמרתי, אנחנו מתחילים באותה הצורה, זאת אומרת, אנחנו לוקחים ג'וקר אחד, אמרתי, אוקיי. אנחנו לוקחים את הג'וקר השני, אמרתי, בסדר. ואנחנו לוקחים מלכה אדומה. אמרתי, עד כאן נשמע טוב. הוא אמר, ואנחנו, כמו האיש ברחוב, אנחנו נשים את זה מתחת לקלפים, את המלכה האדומה. אמרתי, בסדר. אז הוא אומר, אוקיי, רק לרענון הזיכרון, איפה המלכה האדומה? אמרתי, למטה. הוא אומר, לא נכון, יש פה דווקא ג'וקר, זה היה עוד הולך הדולר. אז אמרתי, אוקיי, אני יודע, לא שמתי לב. אני מתערב איתך על דולר שהמלכה האדומה נמצאת פה למעלה. אמר, זה שווה לך דולר? אמרתי, כן. הוא אומר, אין שום בעיה, אבל זה גם כן ג'וקר. אמרתי, רגע, לא הבנתי אולי. זה היה ג'וקר, פה באמצע אני מתערב על דולר, 100%, יש מלכה אדומה. אומר, שווה לך דולר? אמרתי, כן. אומר, אין שום בעיה, אבל זה גם כן ג'וקר. אמרתי, רגע, את זה אני לא מכיר. אבל דבר אחד ברור, אתה הוצאת מפה את המלכה אדומה. אני כבר שמעתי עליך, אין פה מלכה אדומה, לעולם לא תהיה מלכה אדומה, אבל אני יכול להמר על כל הקלפים. אומר, סליחה, עשית את כל הדרך הזאת מישראל כדי לחשוב שאני מרמה אותך. מלכה אדומה היא למטה, אמרתי לך. אמרתי, עכשיו שפעתי לך, כי אני מתערב איתך שלמעלה בטוח נמצא ג'וקר. הוא אומר, זה שווה לך דולר? אמרתי, כן, הוא אמר, אין שום בעיה, אבל זאת גם כן מלכה אדומה. אמרתי, רגע, ולפני שהוא הספיק לזוז, אמרתי, זאת הייתה מלכה אדומה, זה מלכה אדומה, באמצע בטוח ג'וקר, וזה אני מוכן להתערב על דולר ואפילו יותר. הוא אומר, זה שווה לך? אמרתי, 100%. הוא אומר, בסדר גמור, אבל גם זאת מלכה אדומה. אמרתי, רגע אחד, זה ממש לא ראיתי בשום מקום, אבל אתה לא מכיר אותי, אני גם פרופסור להנדסה, ואני יודע לספור, ולך יש פה יותר מ3 קלפים, אדוני. ואני מכיר הרבה שיטות להעלים קלפים, ואתה מחזיק פה, בטוח יותר מ3. אומר לי, זה שווה לך להמר על דולר שאתה יודע לספור? עד 3? אמרתי, כן. הוא אומר, בסדר, אין שום בעיה. 1, 2, 3, אתה חייב להיות דולר. אמרתי, אוקיי, עכשיו אני לא מבין שום דבר, אני אשלם לך את $5 ונלך. אומר, רגע, אמרת שאתה קוסם, לא? מישראל, תשמע, ממש לא נעים, קולגה, $5 רק מגיע לטירת הקוסמים, כבר משלם, בדרך כלל אנחנו משלמים פה לקוסמים, לא מבינים שקוסמים משלמים לה. אתה יודע מה, אני אציע לך הצעה אמריקאית, double or nothing. אמרתי, מה זה אומר? אומר, זה אומר שאם אתה תצדק, אני אחזיר לך את הכסף. אמרתי, ואם אני טועה, תשלם כפול. אמרתי, אתה יודע מה? בסדר, צ'אנס אחרון. אומר, אוקיי, מאחר שאתה לא בדיוק אחד מהקוסמים הכי, נגיד ככה, חריפים, שדיברו אצלנו לאחרונה, אז אני אעשה את זה בשבילך ממש לאט. הוא אומר, תראה, הקלף הראשון זה ג'וקר. הקלף השני, מלכה אדומה. תגידי לשם שינוי משהו נכון על הקלף השלישי, אני אחזיר לך את הכסף. לא נעים, קולגה, ישראל, ציוני.
אמרתי, אתה לא מכיר אותי, כי אני גם עובד בלוגיקה. אני אגיד לך משהו נכון על הקלף השלישי. זה או מלכה אדומה או ג'וקר, תן את הכסף. הוא אומר, אתה בטוח? אמרתי, כן. הוא אומר, זה חבל, כי עכשיו אתה חייב לי 10 אלף.